היי אביתר, בשבע שנים האחרונות הרגלת אותנו להרבה פרידות קטנות. בתיכון חזרת כל שבת שנייה, בצבא כל שבת שלישית, והשנה לא היית 48 שבתות בבית. אנחנו מקווים מאוד שמספר השבתות לא הולך וגדל. אוהבים אותך ומאוד מתגעגעים אליך. חזור הביתה כבר. ביי. אוהבים אותך. את חסרה לנו בשולחן. בואי כבר הביתה. בואי לדירה. רוצה בירה? חיים. מתגעגעים, אוהבים, רוצים אותך בבית. תחזרי תחזרי במיליונים. אל תשכחי להביא לי קרם, יהיו לי הרבה קמטים. היי בוריס, התגעגענו אליך. כל המשפחה שולחת לך נשיקות וחיבוקים. כולנו ממש רוצים שתצליח, אבל שתחזור כמה שיותר מהר. אני מתגעגעת לצחוקים ולשטויות שלנו, ואני כבר ממש רוצה שתחזור. אז זהו, אוהבים אותך, ביי. היי דורון, מה נשמע? מה קורה דורון? מתגעגעים אליך. היי דורון, כפיים, מתגעגעת, לחבק אותך, לנשק אותך, מתה, מתגעגעת. דורון, הסרטון הזה לקחנו לזה 10 דקות שלמות, אז אנחנו נקרא לצחוק. תחזור מהר, מתגעגעים אליך. ביי ביי. דלדוש, אנחנו ממש מתגעגעים אלייך. מקווים שאת נהנית מכל רגע. אני מקווה שאת זוכרת גם ליהנות חוץ מלעשות כסף כל הזמן, שתשלחי אותו אליי בסוף. ואנחנו מקווים שתחזרי מהר בחזרה הביתה. ביי. חי נסיך, מתגעגעת אליך המון, אוהבת אותך עוד יותר. חיים שלי, אני מתגעגעת אליך מלא. חי מתוק, מתגעגעת אליך, אוהבת אותך. ואתה בטח תראה את זה אחרי, אבל מזל טוב, גם יום הולדת הייתה לך. שיהיה לך הכי כיף שבעולם. תכירי אנשים חדשים וחברים מעניינים. צברי חוויות חדשות. מתגעגעים אלייך. מחכים לכסף! אוהבים אותך, שמרי על עצמך! שנה טובה, ואנחנו מתגעגעים אלייך, ואנחנו עוד מעט נראה אותך, וגם לאבא יש יום הולדת. לחטוף אותך מניו זילנד. ובאנו לשחרר את וילי, וביי. והכל לירדן פרידל, שנה טובה, מתוקה, עברית אבל גם. הם מסתירים אותי. בדיוק. ואנחנו אוהבים אותך. יאללה נו. היי טלוש, אנחנו כאן מתגעגעים אלייך, אוהבים אותך, מקווים שהכל בסדר איתך. אוהבים אותך מאוד. יאללה, תחזירי כבר הביתה. קודם תגיד שלום. תגיד שלום לאור. תעשה שלום לאור. ביי. חנוכי! אנחנו אוהבות אותך, את חסרה לנו. מתגעגעות. ואת שפיצת ואנחנו מחזיקות ממך. יש פה כוס קפה במיוחד בשבילך. כן, שישי בצהריים בלעדייך קשה לנו. ביי. שבת שלום. ניב גופמן. היי ניבי, יום שישי אחרי ארוחת ערב, מרגישים בחסרונך ומתגעגעים. שלום, תמשיך ליהנות ולטייל. ביי. לנה אירון גונדים, כל המשפחה התכנסה בשביל לאחל לו שנה טובה ולהגידו כמה אנחנו מתגעגעים. Continua, caramba. היי ספירוש, למרות שאת עדיין בבית ואת בדרך בריסה, אני כבר מתגעגעת, אבל תשמחי על עצמך, תאמיני בעצמך, ויהיה הכל בסדר. אנחנו אוהבים אותך. ביי מתוקה. שלום. טוב רוני, אם את רואה את זה, אז את עדיין בחו"ל, למרות שלא ציפינו, אז שיהיה לך שנה טובה. ואוהבים אותך משפחות פילומה. היי רועי שמש, כאן אימא, אבא ודניאל, אנחנו מתגעגעים אליך מאוד, אוהבים אותך. מאוד מתגעגעים אליך. מקווים שאתה עושה חיים ומחכים לך בבית. נשיקות. ביי. ביי, אוהבים אותך. תותח כמוך יכול להוות דוגמה לכל הסיילסמנים במקום, ואין לי ספק שאתה תוביל אותם להישגים גדולים. אני מתגעגע אליך מאוד ושולח לך מכאן חיבוק חזק, אוהב, אבא. היי רומילה, מתגעגעים אליך, תשמיע את קולך ותשמור על עצמך. ביי אמורן. האח את אותך מספר 1. אני מקווה שכולם יודעים איזה כישרון יש להם בידיים.
רום יהב, זה לא צחוק, מתגעגע אליך המון, מחכה שתבוא ויאללה, תעשה שם בלאגן. אנחנו חולים עליך, הדלקנו לכבודך עכשיו נר חנוכה, נר ראשון, שבעזרת השם יהיה לך נס, ויבוא יקנו ממך ביום אחד את כל העגלה. אח שלי, תעשה חיים. היי בר, מה שלומך? וואלה, תאמיני לי, מה זה אנחנו מתים עלייך, מתגעגעים לבלגן שלך. החדר מסודר מדי. אין, לא יכול להיות. שמי, אני עוברת. שקט. מה זה שקט? אין פחד. חפלות בגינה. אין חפלות. מה, לא בא לך איזה שוט, דובים, משהו? חבל על הזמן, בר, באמת, מה יש לך לעשות שם? הרחק מאיתנו כבר 10 חודשים, וניו זילנד רחוקה מקייף עושה חיים. חסר לנו לשמוע וואו איזה רחוב, מחכה לך עם כמה מנגינות, אז תמשיך לטייל ולצבור חוויות, אל תוריד את החיוך מהפנים היפות. אותך הכי הרבה בעולם. גם אני. מתגעגע אלייך מאוד, מקווים שאת נהנית. היום מקווים תמשיכי לעשות חיים, מתגעגעות. היי אלמוגי, מתוק שלי, אנחנו אוהבים אותך ומתגעגעים אליך, יאלי הכינה לך ברכה יפה, והיא רוצה גם לברך אותך. היי אלמוגי, אנחנו אוהבים אותך, אנחנו מחכים שתחזור, אתה חסר לנו ארוחות יום שישי, ואני מאוד אוהבת אותך, נשיקות. שלום אפרת, מתגעגעים אלייך ואוהבים אותך, וגם בילי מאוד מאוד מתגעגע אלייך, אבל הוא לא עצוב, הוא שמח, איתו משחקת איתו כל הזמן, ואנחנו אוהבים אותך ומקווים שתבואי במהרה ותהיי ילדה טובה ותשמרי על עצמך. שלום מר זילברמן, אנחנו מתגעגעים אליך מאוד ומרגישים בחסרונך. ובחסרון השנינות שלך בכל אירוע ובכל רגע. מאחלים ספתח נפלא לשנה אזרחית מוצלחת. שרק בטיול אפשר להשיג. אוהבים אותך ומחכים שתחזור מהר. שבת שלום, שבת של אהבה, שבת של געגועים, שבת שאנחנו שולחים לך המון אנרגיות טובות. היינו שפה שלנו, שיהיה לך שבת שלום, התגעגענו אלייך, אוהבים אותך. שבת שלום סיסי! כן, שבת שלום, מתגעגעים אלייך. שוב שבת שלום שמתגעגעים אלייך, אוהבים אותך. טוב, יובל, אני כבר מתרגלת לשקט מעבר לקיר, ואני לחדר החדש שלי. ואני כבר עוד לא הכנתי את הסלט חסה שלי. הכפכפים שלי מעיץ תמיד במקום. אז שלא יפוך לקבוע, יאללה, תחזור. כי מיצינו. ביי! כאן משפחת שדדי מאילת. רוצים למסור דש ונשיקות ליונית הקודקודית שלנו. אנחנו מאוד מתגעגעים אלייך, טולו. את מאוד חסרה לנו לרגעים שטוב לך. אין יום שלא חוזרים עלייך, תמשיכי להצליח. אוהבים אותך! אוהבים אותך! אנחנו מאוד מאוד מתגעגעים אליך, וכיף לדבר איתך בטלפון ולראות אותך. אנחנו יודעים שאתם עובדים שם קשה, אבל הגיע הזמן שגם תהנו, עבודה לא נגמרת לעולם. אז תעשו חיים, תבלו, תהנו. והנה גם רז כבר להגיד לך כמה מילים. רז, תחזור הביתה. תחזור הביתה, כן. ליטל, החמודה. אנחנו מתגעגעים מאוד, את חסרה לנו. בת הזקונים שלנו. בוא קטנה. תתנו לך בקרוב, בחגים שלי פה כבר. בפסח. אני רוצה לחבק אותך ולנשק אותך. מתוקה שלי, ומקווים שתבואי כמה שיותר מהר. איך ניונת? לירונה, צ'יקיפיטה. אז מה את אומרת? נו כבר, בואי הביתה. שתהיה שנה נפלאה וחג שמח לכולם. אוהבים אותך, הכי בעולם. נשיקות, ביי. נויה ותומר האהובים, אנחנו פה האימהות, מתגעגעות ומחכות ומחזיקות אצבעות
לשנה טובה, מוצלחה ומעשירה. חג חנוכה שמח, אוהבים אותך, נויה. מאוד. נוי, יפה שלי, מקסימה שלי, אני מתגעגעת אלייך מאוד מאוד, את חסרה לי כאן בכל רגע נתון. אני מקווה שתשיגי כמה שיותר מהר את היעדים שלך, תפציצי ויאללה, תחזרי הביתה. אוהבת. היי נועה. שנה טובה. זאת לולה. מתגעגעים המון. תחזרי מהר. ביי ביי. אנחנו אוהבים את רוני. רוני, אנחנו מתגעגעים אלייך ולבלגן שלך ולעצבים שלך ולפנקקס שלך ולקפקקס שלך. אז מקווים שאת נהנית, וברכות חמות מהארץ. ביי ביי. את לא מתארת לעצמך עד כמה את חשובה וחסרה ויקרה לנו. אנחנו מאוד מאוד אוהבים אותך, אנחנו מאוד מתגעגעים, ואת חסרה בכל פינה, בכל רגע ובכל שעה. כמו שאת רואה, אני מצולמת ליד הג'ירפות שלך, ואני שומרת לך עליהם עד שתבואי. מחכה לך בקוצר רוח ואוהבת מאוד מאוד אמא. שיר סכון, אני אוהב אותך, ואני שומר על מי ששומר על הג'ירפות שלה. ביי. ונויה, אנחנו אוהבים אתכם ומתגעגעים מאוד. שתהיה לכם שנה פיגוז, תעשו חיים, תכבשו את ניו זילנד. פראווי וואוי! מה קורה בר? איך בניו זילנד? מקווים שאתה נהנה, מתגעגעים, ותעשה חיים בפיג'י. וזהו. אנחנו מתגעגעים אליך ממי, ואנחנו דואגים לך ואוהבים אותך, ותעשה חיים ואולי חיים בקיים. ואני מאחל לך שנה טובה, המון בריאות, שתצליח בלימודים ובעבודה הקשה שאתה עובד קשה מאוד שם, שתהנה מכל רגע, תבלה, תטייל, תקייף ותחזור בשלום, אוהבים לך. בר מאמי, בטח את אחרי חודשיים עבודה קשה ומסיבית לקראת הטיולים, אז תהנה, תקייף, תבלה, תשמור על עצמך ותחזור אלינו מהר כי אנחנו כבר מתגעגעים. ולמשפחת ורטיגו שתהיה לכם שנה נפלאה. זיוי ילד חיים שלי מתגעגעת למלא את כל הסירים בתבשילים שאתה אוהב, בשניצלים, בממולאים, בשועית מוקפצת, בעגבניות שרי עם בזיליקום. אנחנו מתגעגעים מאוד, אוהב אותך מאוד, מתגעגע לצאת איתך, קצת לטייל איתך, לשתות משהו, לשבת עם חברים, מתגעגעים אליך. היי תלוש, מה שלומך? אנחנו מתגעגעים אלייך נורא ורוצים שתצליחי בעבודה, אבל תחזרי אלינו מהר. אוהבים אותך מאוד ומתגעגעים. ביי. ביי. Яля, привет. Боря, привет. Все скучаем. Давайте прилетайте уже поскорей. Мы ждем. Не надо поскорее, Юля, работайте, зарабатывайте много денег. Конечно. Вдруг помочь надо кому-то. Что значит поскорее? ליאורה, אנחנו אוהבים אותך, מתגעגעים אלייך מאוד מאוד, ובא לנו שיהיה לך כיף, ויהיה לך המון הצלחות. זהו. גיא זורי. נובי, אני מתגעגע לחברים שלך, מי שקרא לי אבושקה, כי טל קורא לי בא. אוהב אותך. את חסרה, העוגיות שלך חסרות, החיוך שלך. אוהבים אותך. נשיקות. אז אחי היקר והאהוב. אנחנו מתים עליך, ואנחנו מתגעגעים עליך מאוד מאוד. והחדר שלך זה החדר הכי כיפי, אנחנו ישנים בו. ואני מתה עלייך. מאיה? שלום. שלום. היי, דודה שירן, מה שלומך? היי. היי, שישי. אוהבים אותך. מתים עלייך. מקווים שתעשה.
שלום לשנית בן צבי מאוקלנד צפון, כאן מדברים מנתניה דרום. אוהבים אותך הרבה ומתגעגעים, ותחזרי כבר קרצייה. מרים, אוהבים אותך נשמה שלי, אנחנו מתגעגעים מאוד. נגמר הזמן! שמשונה, אנחנו מתגעגעים, רוצים לראות אותך במהרה, שיהיו לך מכירות מדהימות, ושתהני בחברותה, ובימי שישי, תחשבי עלינו שאנחנו אוכלים את ארוחת ערב של יום שישי לבד. ביי. היי שני, כמה אנחנו מתגעגעים אלייך. מאז שנסעת, יום שישי בלעדייך זה לא יום שישי, ואת חסרה לנו. איפה הקניונים שאת ואני נוצאות, והנסיעות לסבא וסבתא. כמה אנחנו נורא מתגעגעים ואת חסרה לנו. Здравствуйте! Новый год! Здравствуйте, наши дорогие! Мы вас очень-очень любим. Да, и скучаем сильно-сильно. И хотим, чтобы уже вернулись домой, потому что это просто невозможно жить без вас. И Даня совсем сошел с ума, потому что он занял всю вашу комнату. И мы вас поздравляем с прошедшим Боречкин днем рождения. С Новым годом тебя! Поздравляем тебя! Любим и ждем домой! Будь умничкой! Мы очень за тобой скучаем! Оль, давай, держись там. Все будет хорошо. הנה הבחינה שהכנתי. חסר פה משהו. כן, חסר. אני יודעת מה חסר. חסר הדת של אלעד. ליאור, ראית את גיא? חגית, איפה גיא? אבא! איפה גיא? נועם, ראית את גיא? גיא החמוד. חסר לנו כל הזמן, מתגעגעים אליך? אוהבים מאוד. היי אדר. מה אומרים אחרי כמעט שנה שלא ראינו אותך? אנחנו מאוד מתגעגעים, מתים כבר לחבק אותך, וכמהים שתחזרי כבר. תתלי עוד קצת ותחזרי. יאללה, ביי. ביי. טליה, אנחנו מתגעגעים, תבואי אלינו. אנחנו אוהבים אותך. טליה חמודה שלי, אני אוהבת אותך ומתגעגעת מאוד מאוד, ותקחו אותך נשיקה גדולה. מרי קריסמס! תחזרי אלינו במהרה. ביי. היי שיקו, אנחנו מצטערים שלא כולם פה, כי הודיעו לנו רק אתמול, ואנחנו מאוד מתגעגעים אליך, במיוחד בימי שישי, שאני מבשלת ואתה חסר לי בבישול, אתה חסר לי כולנו פה. אנחנו מאוד מתגעגעים אליך, מקווים שתבוא כמה שיותר. אני מקווה שתרקוד ותעשיר ותהיה שמח כל היום. אמן, אוהבים אותך, מתגעגעים אליך, וחבל שלא כולם פה. שלום מעיין, מה העניינים מאמי, נשמה? התגעגענו, אנחנו מקווים שתחזרי כמה שיותר מהר הביתה. התגעגענו מאוד מאוד, גם מני, אבל כרגע הוא לא איתי, אני באה. היי נופה, מה שלומך? אני מקווה שהכל בסדר. בסדר כמו שאת רואה, היית כרגיל. הנה החדר שלך, החדר שנשאר מסודר, ומאורגן. אני מתגעגעת לבלגן שלך, לצחוק, לכיף. היום הכנתי קוסקוס, שלא החברות שלך תמיד כבר לאכול. איפה האבא שעושה שלום לבת? היי נופה! נשיקות מרחוק! טוב, אנחנו המשפחה של ספיר גרידיש, מאוד מתגעגעים אלייך, במיוחד בארוחה ביום שישי. בנוסף חסרה לי החברה שלך בטלוויזיה וריח המחליק והשערות ברצפה. ולי הכי חסר יהיה התמיכה שלך כאחות גדולה וכחברה, אני מתגעגע. ואנחנו מתגעגעים אליכם, אנחנו אוהבים אתכם. אני מחכה לראות את זיו פניכם היפים. שבת שלום מאיתנו, משפחת קטני. שבת שלום! אני מתה עלייך. הכנתי לך עוגה לכבוד שבת עם עומריקי. עומרי, בבקשה תראו את העוגה שעומר עיצבה. ספיר, אני אוהבת אותך. אהלן! עומרי וספיר, התגעגעתי אליכם מאוד. התגעגענו אליכם מאוד, אתם חסרים מאוד. אני אוהב אתכם. אוהבים אתכם, ואנחנו איתכם.
ואנחנו רוצים שיהיה לכם ומתגעגעים מאוד מאוד מאוד. אני אוהבת אותך, הוא מתגעגע. אני איתו שמענו שלנו, רק אתמול נסעת, אנחנו כבר מתגעגעים מאוד. סידרתי את החדר היפה שלך ובכיתי. רוצים שתשמעי על עצמך, ואנחנו מאוד מחבקים אותך, ליזה, אני, אבא, любим тебя очень. ממочка наша. עמנואל, תמשיך ליהנות ותחזור מהר, אתה חסר לנו. עמנואל, שנת 2014 היא השנה שלך, תנצל אותה בגדול. עמנואל, חולון מחכה לך, ואנחנו סופרים את הימים שתגיע. מלא נשיקות. יקר שלנו, אנחנו כבר כל כך מתגעגעים אליך. אנחנו מקווים שאתה נהנה. ושאתה ונופר שומרים על עצמכם. תעשו חיים, תנצלו כל רגע, אוהבים אתכם, שיהיה המון בהצלחה. נשיקות. חג שמח, שנה טובה שתהיה לך, בריאות, אושר, הצלחה, זוגיות טובה, ושתחזור במהרה אלינו הביתה. אוהבת אותך מאוד, כפרה עליך. מתגעגע, תמשיך ליהנות ותחזור לארץ. שנה טובה. Людка, я тебя люблю. Бай-бай. שנה טובה! להדר! שנה טובה להדר! היי נטלי, מתגעגעת, אוהבת, נשיקות, אני מחכה לך כבר שתגיעי, אנחנו כולם מחכים לך, אני לא מאמינה שחלפה לה עוד מעט שנה, שלא ראיתי את הילדה האהובה שלי. אז תתכונני, איך שאת מגיעה, אנחנו פשוט נוסעות לאיטליה, כפי שהבטחנו. ניב, שנה טובה, חג שמח, מתגעגעים אליך, בוא אלינו, יאללה ניבוס! יאללה, תחזור, יאללה, אוהבים, מתגעגעים, נשיקות. מהמונה שלנו, מתגעגעים אלייך מאוד, רוצים שתגיעי כבר הביתה, תצליחי מאוד בעבודה שלך, נתראה בקרוב. ביי חיים של אמא. שימו שלום, אנחנו מאוד מתגעגעים, מחכים שתחזור. צלוח, мы тебя любим, мы ждем тебя. משפחה של רז מסד, אנחנו מתגעגעים מאוד מאוד. מקווים שתחזיקי מעמד ושתמכרי לדרום אפריקאים רק אהבה. ומה שלא תחליטי, להישאר שם, לעבור למקום אחר או לחזור, אנחנו את הכל נכבד ובאמת מתגעגעים. מוטי אחי הקטן והאהוב, היית ילד עדין ורגיש שביקש גרגר אורז לארוחת הצהריים. קטן תדיעות, גבר שבגברים, מודל לחיקוי לרבים אחרים, חתיכי אמיתי, אוהבים והמון, מתגעגעים, מצפים להתראות בקרוב. ביי! קטנה בגן. אף אחד לא היה מתעסק איתה. אם הייתה אותה צעצוע, אז אותו ילד היה עוזב את זה והולך מהפחד. כי הוא מפחד ממנה. ובכיתה ד'? ובכיתה ד' זה... המורה הרגיזה אותה? המורה עצבנה אותה והיא בעטה בה. לגמרי. ביי ספיר. ביי. להתראות. שלום, אני אמא של בן. אני רוצה לברך אותו לשנה החדשה. בן היה ילד קטן עם לב כזה גדול. מה שהוא אהב זה חיות. כל חיה פצועה שהוא מצא ברחוב, כל חיה פצועה שהוא מצא אי שם תלויה על הגג, הוא היה מביא הביתה, מטפל, משקם, כמו וטרינר קטן, ואני מדברת בגיל 4 ו5 ו6 ו7, היה מטפל בהם ומשחרר אותם. בן הוא ילד מיוחד, כמו שאתם רואים, צירפתי תמונה של בן ליום הולדתו. עדי המתוקה שלנו, רצינו להגיד שכשהיא הייתה קטנה, היא הייתה הילדה הכי נוחה, הכי מתוקה, הכי טובה, עצמאית, טומבוי, אהבה לשחק כדורגל עם הבנים, לא אהבה לשמוע את הקיטורים של הבנות, תמיד התלוננה עליהם,
והייתה ילדה פשוט מקסימה ועצמאית. אנו מאחלים שנה אזרחית טובה, חג חנוכה שמח והצלחה, ואוהבים אותך מאוד ומתגעגעים מאוד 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 מאוד. החיוך שלו, כבר כשהוא היה קטן, כשהייתי מסתובבת עם נדב בעגלה, הוא היה מחייך לכולם. לא משנה, מכירים אותו, לא מכירים אותו, כל מי שבא אליו היה מחייך אליו. כבר אז ידעתי שהחיוך המקסים שלו, עם החיוך המקסים הזה, הוא יכבוש את העולם והוא ישיג מה שהוא רוצה. שלום ממשפחת סלקטור. כשיוליה שלנו הייתה קטנה, היא הייתה ילדה ממש אחראית, חמודה, חכמה ועצמאית. למשל בגיל 3 היא חזרה לבד מהגן, כי היה משעמם לה שם, וסבתא אהובה חיכתה בבית. יוליה, אנחנו מאוד אוהבים אותך ומתגעגעים, יפה שלנו. שלום לכולם. אמיתי היה ילד חמוד, חכם, נודניק, והוא נשאר נודניק. חוץ מזה הוא ילד 10, כל הכבוד, אין כמוהו. להתראות לכם. יובל, אנחנו חוגגים את חג החנוכה ומדליקים נרות. רצינו להגיד לך, כולנו, כל המשפחה, חג שמח, ומאוד מתגעגעים אליך, אוהבים אותך, שולחים לך חיבוק ענק ומלא נשיקות. חג שמח, חיובי! זה היום האחרון שלנו בדלי. מחר אנחנו מתחילים לחזור לכיוון הבית. אז נשיקות חמות חמות, מתה עליי, חולה עליי, ואני מקווה שנתראה לך בארץ. ביי ממוש, ביי ביי. מחר חוזרים לארץ. זהו, Happy New Year. נחגגי בסוף השנה. נשיקות. נשיקות. ביי ביי ממוש. יקיר, אנחנו רוצים למסור לך שנה טובה, חג שמח, חג חנוכה שמח, ושתצליח בכל מה שאתה עושה, אתה תותח. אנחנו מאוד מתגעגעים אליך, ומאוד מקווים לראות אותך בזמן הקרוב. אמן. שאני עוזב עליי